זו פעם הראשונה שאני מתחיל את התוכנית ככה בעברית, כי אנחנו כבר בתוכנית השנייה, בהתחלה היה לנו של השירה, באמהרית כמובן, אז אני הנחיתי את התוכנית כמעט באמהרית. הפעם אני מרגיש צורך גם להכניס קצת עברית, גם אם השפה שלי לא כל כך עשירה, אבל מרגיש ככה שהצלחנו להביא אנשים שיכולים לראות את התרבות הנפלאה הזאת, את החבר'ה הצעירים שהשקיעו, עשו דרך ארוכה כדי להגיע לגמר ולהתמודד היום בערב. אז ערב טוב, ברוכים הבאים לכולם. הערב מחכה לנו באמת תוכנית, אני אישית מתרגש בה כל פעם מחדש. אז נקווה דנמתצ'ו במרניה בסמת למתפלגו דגמו. በብራስተን ደገለጽ ኩት ብዙን ጊዜ ዝግጅቱ በአማርኛ የሚካሄድና ዳኞችም ቢሆን በአማርኛ የሚናገሩት ነው ምክንያቱም ባህሉን ሁኔታውን ለማጠንከር ሲባል የሚደረግ ነገር ነው ግን ይህ ድርጊት አላማውን መጥቶ የተለያዩ ባህልን ለማወቅ የሚመጡ ሰዎች ሲገኙ ደግሞ የግድ ብራስት መናገር ይኖርብናል ምክንያቱም ማስተማር ማሳወቅ ስላለብን ማለት ነው እና እንኳን ደህና መጣችሁ መልካም ምሽት ዘማው መካኝ ዘማው መካኝ ማንችላ ለጎንደር